רק תשמור שם ש... זה לא כזה כאילו. עכשיו נשים ככה? אוי, לא מוצא לי. עכשיו אני... אוי, אוי. אוי, אוי, מעבד. יש לי ביניים. אני לא מאמין. כן, אנחנו נצטרך פה פינוי קל. זה חלק מהשמלה שלי. במסגרת תוכניתנו יציאה מהירה, אנחנו מארחים היום באולפן כלבה, שהסוגר לא עמד... אוי, הריח. אוי, איזה ריח, אלוהים אדירים. כל טוב, חג שמח, תודה.